צ'רלי עזריה, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, ערב טוב. קודם כל, תודה רבה לך שבאת אלינו. קיבלתם כאמור את ההודעה הזאת היום, בזמן ביקור אצל אלאור בכלא. כן, לצערי, היום, כפי שקיבלנו את ההודעה של החנינה, של הסירוב של הנשיא, כשהייתי בבדיקה בבית החולים. אחרי שבץ מוחי. אחרי שבץ מוחי, הייתי ב-MRI, קיבלנו את זה דרך התקשורת. גם היום, לצערי, אותו דבר. קיבלנו דרך התקשורת, הטלפונים התחילו לצלצל, לא הבנו מה קרה, עד שענינו, ובסוף התברר שוועדת החצי לא אושרה. אז כשאתם יושבים מול אלאור, פחות או יותר, בזמן שאתם שומעים את הדברים? זאת אומרת, אשתי פרצה בבכי, היא עוד פעם, זאת אומרת, אני רוצה להסביר, אנשים אולי שוכחים, אבל זה כבר שנתיים שאלאור יושב בכלא, שנתיים, בתנאי מעצר שונים, אבל זה שנתיים, זה 24 חודש, והחיים שלנו כבר לא חיים. זאת אומרת, אנחנו חיים בסיוט כבר שנתיים. וכל פעם אנחנו מקבלים את הבומים האלה מתחת לחגורה. למה? אין לי מושג. אתה אומר, גם אחרי כל מה שהיה, חוסר הרגישות כלפי המשפחה פעם אחר פעם, כמו בהחלטות הקודמות, גם הפעם הזאת, שום צורה מסודרת של מסירת ההודעה, תשמעו על זה מעיתונאים. זה פשוט... כמו שאתה אומר, זאת אומרת, שום רגישות. אני מרגיש שמנסים וממשיכים להתעלל בנו, זה כבר 24 חודש. 24 חודש שמתעללים בנו, ואת האמת, אני יודע למה, אבל למה? זה לא יעזור להם. למה? הם ציפו שאלאור יגיד, כן, טעיתי והכל. אלאור פעל כפי שהוא פעל, כמו שצריך, הוא פעל כלוחם, ועל זה אני גאה בו, וכל עם ישראל גאה בו. ואיך אלאור הגיב היום כשאתם בסיטואציה הקשה הזאת שומעים את הדברים? מה הוא עושה? הוא אמר לי, אבא, היות ואני מכיר את המערכת, אני קיווינו אמנם, אבל לא ציפיתי לכלום. הוא חיזק את אמו, אשתי התמוטטה, הוא חיזק אותה ואמר לה, די אמא, הכל יהיה בסדר. כלומר, אתה אומר, צ'רלי, שלא הייתה ציפייה אמיתית, שבאמת יהיה כאן קיצור של העונש במחצית? קיווינו עוד פעם. כפי שקיווינו שהנשיא יחנון אותו, אותו דבר, קיווינו. עכשיו, זה לימד אותי דבר אחד, שאני כבר לא מאמין בשום דבר. את האמת, אני אומר, אני לא מאמין בכלום, כי זה דבר הזוי. זה דבר הזוי ודבר שלא יעשה. צ'רלי, אבל אולי הגעת למסקנה הזו בשלב מאוחר מדי, כי מה שקרה היום זאת בעצם פחות או יותר התחנה המשפטית האחרונה בכל המסע הארוך הזה שאתם עוברים בשנתיים האחרונות, ובעשרה במאי אלאור יהיה בבית, תכף גם נדבר כמובן על החנינה הנוספת שיש אפשרות להגיש לנשיא, ובכך הסיפור הזה מסתיים. אני רוצה להגיד לך דבר נורא פשוט. אני איש ביטחון, חוקר משטרה, המון שנים. תפחו לילד תיק, וכולם יודעים את זה, ויש ממצאים, וכל הציבור יודע. קיוויתי, ועד היום אני מקווה, שמישהו יתעורר ויגיד, סליחה, טעינו, והכל ייגמר. אני אדם שמאמין, אימנתי במערכת המשפט, אימנתי בפקליטות, עד היום. היום הפסקתי לצערי, כי ראיתי שזה דבר שהוא לא נכון. צ'רלי, וחוסר האמון הזה שאתה מדבר עליו הוא נכון רק לגבי הפרקליטות הצבאית, לגבי מערכת המשפט, או בכלל כלפי מדינת ישראל. אתם הרי משפחה מאוד מאוד ציונית, ואנחנו מכירים את העבר והמקורות של המשפחה. ואני שואל אותך, כאדם ציוני, כאדם שבא ממשפחה ציונית, ונתן לילדים שלו חינוך ציוני, איך אתה יוצא מכל הפרשה הזאת? עם איזה תחושה כלפי מדינת ישראל, אנחנו ערב יום העצמאות, והילד כנראה יעשה אותו בבית הסוהר. אני, חינכו אותי, כשהגעתי, וכשנולדתי, אבי חינך אותי, שיש לנו רק ארץ אחת. כשמתקשרים אליי עוקרי ישראל, אני אקרא להם עוקרי, לא רוצה להגיד שמאל ימין, כי אני לא רוצה לערב היום פוליטיקה. ואומרים לי, תגיד לצעירים שלא יתגייסו לצבא, אני אומר להם, חלילה, זה מה שהם רוצים הרי, שאנחנו לא נגייס את הילדים שלנו לצבא. אני לא אתן יד לזה. האמת, אחרי כל מה שאני רואה שקורה במדינה,
ולא רק על אלור, או לא עוד הרבה אנשי ציבור, זה פשוט מבייש אותי. אני שירתתי את המערכת בנאמנות ובאמינות כל כך הרבה שנים, שאני מרגיש שיש משהו מקולקל. אבל כשאומרים לך, ואני מניח ששמעת את זה לא פעם, הילד שלך במעשה שלו פגע בערכים מקודשים של הצבא במעשה הזה, שהוא ירה במחבל מנוטרל. פגע בערכים, שמענו את זה לא פעם, גם בהכרעת הדין, שמענו את זה לא פעם בשיח שהתנהל כאן בשנתיים האחרונות, אפרופו הפרשה הזו שצריך לומר, טלטלה את כולנו, את כל החברה הישראלית. בוא נגיד לך דבר נורא פשוט. מיום רביעי, אני מתהפך. למה אני מתהפך? כשאני שומע נציג של פקליטות צבאית אומר שאלור פגע בקדושת חיים של מחבל טרוריסט רוצח. אני רוצה לראות את אותו נציג הפקליטות שתיגש למשפחת פוגל, למשפחת סלומון ולמשפחות של שלושת האחרונים שקברנו, זיכרונם לברכה, ותספר להם איזה קדושת חיים יש למחבלים. בקשר לנושא הזה, איך כצהל, אני לא רוצה להיכנס למשפט, כולם ראו שהמשפט הוא היה הזוי, יש לי הרבה ממצאים, שבעזרת השם הציבור ידע בדיוק מה שקרה שם. וחלק מהעובדה הזו, אתה יודע, אתם גם חיים בתוך התחושה שבעצם מי שהיחיד ששילם כאן את המחיר על כל הסיפור הזה, זה בעצם הבן שלך. הרי היו שם עוד אחראים, עוד מפקדים בשטח, אבל בסוף זה רק הלוחם אלור שעמד מול כל המערכת הזאת. אני רוצה להגיד עוד, זה נכון שאלור משלם בזה שהוא סגור, זה נכון שהמשפחה שנתיים חיה בסיוט, אבל בוא נסתכל מה שקורה לחיילי צה"ל וכוחות הביטחון בשטח היום. אתה אומר ההשלכות של האירוע. ההשלכות של האירוע. כואב לי הלב כשאני שומע רק ביום שישי שנרצחו שני חיילים ועוד שני חיילים פצועים ולא נורא כדור אחד. בוא נחשוב בינינו. כולנו היינו בצבא. כולנו עמדנו. במחאות כולנו, אני אומר. יכולנו לעמוד בסיטואציה כזאת. בדיוק, כן. בסיטואציה כזאת. לא ייתכן שכדור אחד לא נורא. זה מה שאני אומר. יש סיבות לזה. אני לא בא אליהם בטענות חלילה. אני לא רוצה להיות בנעליים שלהם. אבל אתה אומר, אלה עובדות. צ'רלי, אני רוצה לשאול אותך לסיום. יש עדיין סיכוי שנשיא המדינה יעניק חנינה לאלאור? אתה רואה את הדבר הזה? קורה תאריך השחרור של אלאור כרגע, הוא העשרה במאי. אתה אמור לחתן את בנך אדיר בתשעה במאי, נכון? בעזרת השם, כן. אם ישנו גורם כלשהו במדינה שיתעורר וישחרר את הבן שלי לפני, אני אשמח. צ'רלי עזריה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. ולראות אותך מחייך בסיום השיחה, אתה יודע מה, זה כבר משהו, אתה כבר רואה את הסוף של הדבר הנורא הזה שאתה חווה. אני מחייך, לא יפילו אותי עוד. פעם אחד נפלתי, זה מספיק. צ'רלי, תודה רבה לך. תודה רבה לך.